נראה לכם גריינד על המקל, תרגיל קל מאוד. החזרה שלו, אגב לא למדתי להחזיר אותו ולהמשיך, כי רק אתמול למדתי דיאבלו, ואני כבר ברמה הזאת לפחות לאמירה עוזי חבר שלי. הם באים הצידה 1, 2, 3, 4, 5 ואז עושים ככה. הם פשוט מהירות לא כזאת גדולה, באים הצידה כמו קשר כסף, מי שמכיר, מבינים? מפיצים, איך אתם יוצאים? פשוט בואו נשאיר ככה לדיאבלו. נראה לכם עוד שיטה שהיא לא כזה כיפה, אם מתחילים יותר עוד ככה ולהקפיץ. אחרי שאתם מצליחים לעשות ככה 1, 2, 3, 4, 5 כמה שיותר, אתם יכולים לעבור לתרגילים. תרגיל כמו הצלפה בגריינד, זה תרגיל מאוד קשה, מאוד, שרק עכשיו למדתי, לא הצליח לי. בואו נעשה שוב, ואני מקווה ללמד אתכם תרגיל יותר ככה. זה תרגיל באמת כאן. אתם פשוט עושים גריינד רגיל, פשוט ככה. בום, מקפיצים, בום, מקפיצים, בום, מקפיצים, בום, ככה. נראה לכם איך עכשיו מעבירים יד ליד. זה תרגיל יותר קשה. ראיתם? נראה לכם עכשיו הצלפה למקל. תרגיל לא פשוט. עכשיו אנחנו צריכים לעשות בהצלפה, אוקיי? פשוט לעשות גריינד רגיל, להקפיץ ולקפוץ, ראיתם? נראה לכם שוב. מובילים מהירות רגיל, לא צריך הרבה, וישנו קודם כתוב. קודם כל אתם צריכים ללמוד הצלפה. אני עוד לא למדתי, בגלל זה אני לא מצליח. אבל הפעם, עוד היום, אני מראה לכם הצלפה בסרטון. אני לא צוחק. אם אתם רוצים, אני אעשה עכשיו, אבל אני אעשה כי אני רק אתמול למדתי דיאבלו. הדיאבלו זה קומבינציה. הנה. רגע, אין לי מהירות. תסתכלו. נותנים מהירות רגילה בו. הצלחתי, ראיתם? עוד תרגילים. ביי. אני חייבת לראות עוד היום של הצלפה בלימוד.